היי! היי! אוי! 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 איפה אני יוצא מפה? אחי, מה אתה רוצה? זה ממש לא מצחיק, איפה אני יוצא מפה? לא מצחיק אותי בכלל הבדיחה העלובה הזאת. איפה אני יוצא מפה? תגיד לי עכשיו. תגיד לי, מתי אני נכנסתי לפה? איך קוראים לך? איך קוראים לך? איך קוראים לך? היי! אני אלכס, אחי. אנחנו מכירים? אם אתה לא מכיר אותי, אז אני לא מכיר אותך, אחי. אתה לא מכיר אותי? אז מה אני עושה פה? לא יודע. כמה זמן אתה פה? אני לא יודע. אתה לא יודע כלום? היי! סתום את הפה רגע. מה סתום את הפה? אני רוצה לעוף מפה! תן לי. היי! די, נו. עמק. שיט, אחי. אחי, מישהו משחק איתנו. מישהו משחק. זה שלך. אל תשגע אותי, נו. איפה זה? אני בדקתי את הכיסים לפני רגע, אחי. אני לא היה לי כלום, אין לי מושג אם היה לך פה משהו במעיל, אחי. אין לי כלום, כלום. איפה זה צץ? אחי, קוסם, מישהו משחק איתנו. אני לא יודע מי אתה. לא יודע מה אני עושה פה. אני לא יודע מה רוצים עכשיו. עזוב את הסכין, אחי. מה אתה מגיע לי עכשיו בסכין? טביעות אצבעות, משהו, אתה לא עובר לך משהו בראש על זה? על הזין שלי! על הזין שלי! אם מישהו פה בא להרוג אותי, לפחות שלי סכין! בוא יא בן זונה, בוא! קוסם עמק, בוא יא מזדיין! אחי, אין מצב. יש פה מה מישהו. הולך פה? מה הולך? יש פה מישהו. אני פאקינג זיין אותו, אחי. רגע, מה? זיין אותו, אחי, אם יש פה מישהו, אני פאקינג... תגיד לי שאתה לא סוגר את האור דרך. דרך מה, אחי? הנה, קח את הפלאפון, תחזיק את הפלאפון, אני לא יודע מה הולך פה! יש לך משהו במעיל אולי? אין לי שום דבר במעיל, אין לי שום דבר לא! במעיל. תחשוב, אולי יש לך פלאפון! אין לי שום דבר במעיל! קשה לי לנשום, אלכס. אתה לא חולה אסמה, אחי, זה לא טוב. הנשימות שלך, אחי, מזכיר לי את הבת שלי, חולת אסמה, אחי. לא טוב, אחי, שב רגע. שב, אחי. תנשום סדיר. קח נשימות עמוקות, אחרת אתה הולך להתעלף פה, אחי, ואין לי פה... רוב סיכוי שגם לך אין פה שום משאב. נו, ברור. עצור רגע, עצור. שכב, אחי, שכב. אני יודע מה לעשות, לבת שלי יש התקפים כאלה, ובלי משאב ככה אני מסתדר, אחי. היא בת 5, אבל זה מה שעוזר לה. שכב, תפרוס את הרגליים, תפרוס את הידיים. בסדר? קח נשימות עמוקות, לא חדות, לא חד! לאט לאט, אחי. תן לי שנייה. אני אשים יד על החזה שלך רק בשביל לראות, אחי, אל תדאג. שנייה, אחי. 1, 2. לאט, אחי. לאט. אתה חייב לעבור את ההתקף הזה ואנחנו נצא מפה. בסדר, אחי? אוקיי. 1, 2. 1, 2. 1, 2. לאט, אחי. לאט. אוקיי. צום תן. הכל בסדר.
הכל בסדר. שים יד אחת על החזה. תרגיש את הפעימות לב, ננסה להסדיר אותה. אנחנו צריכים לעבור את ההתקף הזה. הכל יהיה בסדר, ואתה תתאפס לפחות ל-15 דקות. בוא נשאר לך. אוקיי. הפנס בינתיים דורק, אבל נראה לי שיש פה גם מצלמות על הדרך. אני בסדר, זהו, אני בסדר. כן, אחי? אני בסדר, כן. שנייה, אני אעזור לך לקום. שנייה. יש. אני מרים אותך לאט, אני לא בבום. לאט. יש, אחי. לאט. אוקיי, תעמוד זקוף. לאט. לא רואה צרוף בעיניים, משהו, דם מגיע לראש, בסדר? כן. אני בסדר, אין לי התקפים, ועכשיו היה לך התקף, זה לא... גם אני בסדר. איפה יש דלת? מצאת דלת? פה. שלי. זה לא חשבתי עכשיו. אתה בא לפה הרבה. כאילו שאנחנו בדייט. דייט עם סכין. אני כבר לא בטוח. אני פשוט לא מבין משהו, למה אף אחד לא מדבר איתנו? זאת אומרת, אם אנחנו פה, לכמה זמן זה אמור להיות? כמה זמן עבר כבר? אני אגיד לך מה. מה? בוא. שכב על הרצפה. אל תתנגד הרבה כי זה חייב לך ממש. אני מבטיח להיות עדין. יכול להיות בסדר. קומי היום. לא, אבל זה ברצינות. צוחק. רקס. מה הקטע? אני אגיד לך, נכון? אפשר לחזור לך רק על הכיף.